toujours, le monde juif s'appuie sur ses guides pour perpétuer la parole des sages, que ce soit en Algérie, en Tunisie ou au Maroc, en Pologne, en Allemagne ou aux États-Unis. Les Chachamim ont toujours été actifs pour transmettre ce message de vie. Parmi ceux qui ont transmis le flambeau, Rabbi Chaim Cohen de Fez et son petit-fils, Rabbi Shalom Cohen, n'ont eu de cesse d'enseigner les préceptes de vie par amour du peuple juif. Au public nombreux qui venait le visiter, il prodiguait ses bénédictions, conseillant de chérir la Torah, arbre de vie, pour tous ceux qui s'y attachent. רבי חיים הכהן עליו השלום. והוא יש לו שם גדול מפורשם בחוכמתו ובשידעתו. וגם התמונות שלו משויים בכל מקום. Créé sous l'impulsion des sages d'Israël, Rav Shar, Rav Steinman, Rav Messas, Rav Auerbach, conscient de la nécessité d'institutions séfarades de qualité et activement soutenu par le grand rabbin de France, Rav Joseph Sitruk, Da'at Chaim relève le défi ambitieux de redonner ses lettres de noblesse à la tradition séfarade. Élitiste sur le plan intellectuel, moral et humain, elle est généreuse quand il s'agit d'un élève en difficulté financière. Abraham, Yitzhak, Yaakov ont toujours été accompagnés d'une yeshiva. Le Talmud nous enseigne que depuis la destruction du temple, la seule demeure qui existe pour Dieu sur terre, c'est le Kotel et la yeshiva. En quelques années, cette jeune yeshiva est devenue l'une des institutions les plus recherchées d'Israël. Issue des plus prestigieuses yeshivot d'Israël, les enseignants de la yeshiva Da'at Chaim ne comptent ni leurs efforts ni leur temps pour servir le peuple juif. Alliant générosité et érudition, souvent bénévole, présente sur tous les fronts, Da'at Chaim assure l'avenir. אני רוצה לומר לנדיבים היקרים, משפחת דיביקו השם ישמרם בחייהם, שקדוש ברוך הוא בירך אותם שהם יכולים לתת לישיבה. אבל יותר ממה שהשם בירך אתכם בכסף, הוא נתן בכם חוכמה גדולה שאתם יודעים מה לעשות עם הכסף שלכם. יש הרבה שיש להם כסף, אבל אין להם את החוכמה לדעת מה לעשות עם הכסף, ואז יכולים לעשות בו דברים שמרחם, שטוב להם שלא נבראו משנבראו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לכם ממון שיהיה לברכה ולחיים, אבל הקדים ונתן לכם חוכמה, בינה ודעת, שאתם יודעים איך להשתמש, מה לעשות ומה לקנות מהממון שלכם. אתם נתתם כאן ממון של העולם הזה, וקניתם בו חיים של העולם הבא. Baruch Hashem, God has helped that this yeshiva has been zeichet to have a Rosh Yeshiva like Harav Shalom Biton, that he has been able to give over to his students and to raise the level of the yeshiva that is one of the most outstanding yeshivas, not only in Eretz Yisrael, but in the whole world. The level of the students is almost not comparable in any place else.
And it's because of his high level of learning and his getting together a staff of dedicated, very, very smart, learned people that has been able to keep such a high standard of learning in the yeshiva. Keser l'shem kedushas Sefer Torah. Ja, was gibt denn Geld für die Yeshiva? Kol HaTermim. Oh, Mensch. Keser l'shem kedushas Sefer Torah. לכולם יש לו. אמן. כל התורמים וכל זה. אבל זה לא ממון. יש ממון. בחצי פרוטה לדון יש שיעור לשווה כסף, לא בכלל כסף. ימצאו, ימנור, לא יעבור את השווה כסף ותקציב. הם כאילו אומרים, יש לך אופן של קניונים ויש לך אופן של בעל כורחו. אז תגיד או ריצוי או מכוער, מה שנגיד. מה זה קשור אליהם? כתוב במשנה בגט פשוט, כותבים שטר ללווה אף על פי שאין מלווינו. דהיינו, בעצם, מי כותב את השטר? על הממון אין לי מיגו. אני לא נאמן על הממון לומר שפרעתי. שנתון פרוע, לומר פרועתי, לפעמים את השטר. לכן אדם לא נאמן במיגו לומר פרוע. זה מה שרב נחמן אמר. שעמד במודע לא נאמן. ואחרי שיש לנו באמת פשטות, אנחנו באים ונוקטים שהעדים לא משנה. זה דבר באמת מקבל כוח עדות. הדבר הזה בא והדבר הזה מקבל כוח עדות. זה לא רק פשטס, זה עדוס, זה 100% נקרא. בשביל זה עדוס ושום כוח לא עומד לי.